מספרים, 101 ועד 20. 101 ועד 20 אנחנו סופרים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אנחנו סופרים. 101 ועד 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אנחנו סופרים. 101 ועד 20. בואו נספור את המספרים. 101 ועד 20. 101 ועד 20. אנחנו סופרים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אנחנו סופרים. 101 ועד 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אנחנו סופרים.